כן, אז אנחנו בפרק 14, היום אני רוצה להראות משהו חשוב בנושא של סקיוריטי, בנושא של בפאפט, והסוואה של סיסמאות. אני ראיתי בכמה וכמה ארגונים כבר שאנשים חושפים את הסיסמאות שלהם, הרבה פעמים בקבצים, חשופים במיוחד בסקריפטים שצריך כל מיני תחבולות. כמובן שיש דרכים, יש כמה וכמה דרכים להצוות סיסמאות, אבל אני רואה הרבה ארגונים שפשוט משתמשים בדרך הקלה, וראיתי סיסמאות של SNMP חשופות במבנגיוס, ובכלל סיסמאות פזורות. אז גם אני השארתי באחד הסרטונים הקודמים, לא טיפלתי בזה באחד הסרטונים הקודמים, והשארתי סיסמה חשופה באחד המניפסט שלנו, ואני חושב שזה היה באקזק 2. הנה, אז יש לנו פה את האקזק MySQL Password 1-6, וזה מאוד מאוד גרוע, כי זה הסיסמה של הרוט של ה-MySQL. רוט של MySQL זה למעשה הבעל הבית, והוא פשוט יכול ללכת ולעשות מה שהוא רוצה ברגע שלו את הסיסמה הזאת. זה כמובן סיסמה שהיא לא בדיוק סיסמה, אבל הרעיון מובן, כן? גם מי שלא ייכנס לקובץ יכול להיכנס לדאטה בסקירות, כי כולם מנסים 1-6, זה הסיסמה הראשונה אפילו שאנשים ינסו, אפילו לא הצלחו לנסות יותר מדי. אבל בהנחה שיש לי פה איזו סיסמה שעם קיפס או משהו, זה פסוורד ג'נרייטור של כמה, הרבה תווים, 20 תווים, במיוחד עם כל הקרקטרס הלא אלפנומרי, משהו מסובך שיקח הרבה זמן לפצח, עם ברוט פורס אטאק, דברים כאלה. בכל מקרה, אני רוצה להימנע מזה, ובפאפט אני אראה שיטה. אז פאפט יש לו, זאת אומרת, פלאגין אחד שהוא יאפשר לנו לעשות את זה, זה נקרא אירה, שזה כאילו מלשון אירקי. אם נלך פה, נעשה פאפט קונפיג, פרינט, רפינט, אירה. רואים פה שהוא מחפש by default קובץ YAML, era.yaml ב-etc packet. והנה אנחנו יכולים לראות אותו פה. הוא כמובן לא היה פה, אני עצרתי אותו כדי לחסוך לנו קצת בזמן. התוכן של הקובץ הזה הוא era, וכמובן שאני יכול לשנות את המיקום גם פה, וגם אפשר לשנות בפאפט apply עצמו. יש פה מינוס L, אז יש מודול פאף, אז יש גם אירה. נעשה פאפט מינוס מינוס אל. לא משנה, אפשר לעשות פאפט אייל, להריץ כמו מינוס מינוס מודול פאף. אפשר להריץ מינוס מינוס ביירה או משהו כזה. בכל מקרה, הקובץ הזה יהיה הנקודה ימל, התוכן שלו הוא כזה. אירה כי זה ככה הפלאגין החליטו שזה יקרה לו. זה אומר, common, מה שם הקובץ שאני מחפש, שם הקובץ שאני אחפש, מה הבקאנד, זה ימל, ימל זה קבצי קונפיגורציה שמקובלים ברובי. שאני חוזר שהמעשה הפאפט מבוסס על רובי, ופה הוא אומר לו אם הבקאנד שלך הוא ימל, איפה הדאטה דיר שלך, איפה תמצא את הקובץ קונפיגורציה, את הקומון למעשה ימל. וזהו, זה מה שמכיל, כי זה הבוסה הבסיסית. וראינו שזה דאטה, אני צריך פה ליצור ספר דאטה, סתם אחר כך דאטה, אני צריך פה משהו אחר. פה אני צריך ליצור קובץ קומון נקודה ימל. פה אני אכניס את פשוט key value, בוא נגיד MySQL password, נקודותיים, והסיסמה החזקה 1-6. אוקיי, זה הקטע הזה. עכשיו אני הולך למניפסט שלי, ו-exec 2, קודם כל, אני לא צריך לחוק את כל השורה, פשוט מוחק את ה-1-6,
יש פונקציה שנקראת פירה. פה אני מושך את המסקל פסוורד שלי שם, זה אומר קצת מבלבל כי גם זה וגם זה, אבל זה למעשה, המסקל פסוורד הזה זה למעשה הקי בתוך הקובץ common YAML שהגדרנו, והוא מכניס את זה למשתנה מסקל פסוורד שמוכר פה. אוקיי, אז בוא נריץ ונראה כל כך שאין לנו שגיאות. פונקשן הירה, נראה לי טעיתי פה בתו. לא, בסדר. Could not find data item, MySQL password, in any data file, no default supply. MySQL password, בוא ניכנס שוב לדאטה. אוקיי, אתם רואים? קודם כל, הקובץ שלנו זה common YASM, וזה מאוד רגיש. אז זה לא יסם של המשטרה, זה אמור להיות גם לא יסם. זה אמור להיות common. אוקיי, אמור להיות common YAML. בואו נראה שוב. ואנחנו רואים שעכשיו הוא לא צריך שום דבר, כאילו הוא נראה שהוא לא עשה כלום, למה הוא לא עשה כלום? בואו נלך ל-VI. שתיים, מה אנחנו רוצים? בו האקזק, אני מזכיר, אומר, unless, אם אתה לא מצליח לראות את הסטטוס, אז תשנה את הסיסמה. אבל הוא כן מצליח לראות את הסטטוס, כי המייסקל אדמין שלי, אם ניכנס מייסקל אדמין, מינוסות, מינוס פי, 1 עד 6, כמו שהכנסנו גם ב-YAML, בסטטוס, הוא כן מצליח, למעשה אין פה איזה שגיאה. אם ניכנס נגיד לצורך העניין למה SQL מנסות, נשנה את הסיסמה, בוא נעשה את זה כבר בתוך פה, בוא נכנס להיות MySQL update password update users set password, password זה הש למעשה פונקציה פסוור, בוא ניתן לזה לה משהו where user שווה לו עבודת user. אוקיי, רואים פה של warning, חשוב להסתכל, זה נושא שקשור ל-MySQL ואני אקליט הרבה סרטים על MySQL, אבל חלקם כבר הקלטתי, אבל נקליט המשך, commit אקזיט. אם נריץ שוב, עכשיו בוא נראה, אנחנו לא יכול, אוקיי, set password שווה query, אוקיי, query user, אוקיי, פה נתן לנו עדיין להיכנס, אני רואה קומית. אוקיי, אז פסוורד, נעשה פסוורד בלה. זה של הקורס, אנחנו רואים פה, אוקיי, אני רואה כמה כניסות של יוזר, כולם לא רואים כי אין לנו פה את האוסטנים, אני נוסיף פה את האוסטנים. אוקיי,
לא באמת. סנר. אוסט. אנחנו רואים שהרוט לוקל הוסט. בוא נכנס של views mysql. update user set password extruder set localhost okay roles match get roles match צריך להוסיף פה root user שווה root and host שווה localhost ok, roles match commit ובינתיים הוא עדיין יכול להיכנס בוא נעשה restart xmd ומייספייר restart עכשיו אוקיי, הוא שינה את זה, את הבלה, הוא פשוט היה לו בקשט אוקיי היה צריך לעשות שם flash table flash table auth flash table users אני יודע שזה flash table users ואז הוא פשוט מנקה את הזה מהזיכרון בכל מקרה בואו נחזור עכשיו לדוגמה עכשיו ראינו שהוא לא מצליח להיכנס ועכשיו בואו נריץ שוב את ה... והנה אנחנו רואים שעכשיו הוא לא הצליח להיכנס והוא היה אמור לשנות הסיסמה אבל כיוון שהוא לא הצליח הוא לא הצליח גם לשנות הסיסמה כי זה גם 1 עד 6 אם ניכנס ונשנה את ה-MySQL password שלנו לבלה זה נשנה לבלה נריץ את זה שוב אז הוא כאילו הוא הצליח להיכנס עכשיו אני בדיוק אוקיי אז עכשיו אנחנו רואים שהוא הצליח להיכנס והוא גם לא צריך לשנות כי שינינו לו את זה לבלה בכל מקרה מה שחשוב לראות פה הדוגמה קצת התארכה יותר מהרגיל מה שחשוב פה לראות זה ואת הנושא שלה באמת תאיר ערכי ואיך אפשר לעשות סיסמה.